חנוכה נחשב אחד החגים היותר יקרים לכיס של הצרכן הישראלי. בעת האחרונה, בד בבד עם עליית היקפי טיסות החסך, הלואו-קוסט, האלטרנטיבה למופעים ושלל הפסטיבלים היקרים מאוד משתנה. חנוכה זה חג מאוד יקר בישראל. הפסטיגלים, ההופעות, הופכות אותו לחג של הוצאות. והורים רבים, כשהם עושים את החישוב, מבינים שהרבה יותר קל ומשתלם להם לטוס לחופשה בחול. זאת גם כמעט ההזדמנות האחרונה ליהנות משווקי הקריסמס ומהאווירה המאוד חגיגית של חג המולד. חנוכה חל השנה באותו השבוע ביחד עם חג המולד והביקוש לחופשות בסיאו. מדובר בסיא של כל הזמנים, משפחות רבות החליטו לוותר על מופעי החנוכה היקרים ופשוט לטוס לחול. אנחנו נוסעים עם כל המשפחה, הילדים והנכדים, לבודפסט. מבחינת המחירים זה יצא לנו מעולה, כאילו אפילו יותר זול מהארץ, לצערי. המחירים הנמוכים של הטיסות מפתים. השבוע נמכרו כרטיסים בפחות $10, ובכלל יש לא מעט כרטיסים ב-50 עד $100. ליעדים רחוקים יותר באירופה, כמו וינה, פראג או בודפשט, אפשר למצוא בקלות כרטיסים ב-150 עד $200. בגלל שמדובר בחופש של יותר משבוע, אנחנו רואים גם ביקוש מאוד יפה לטיולים ארוכים יותר, כמו חופש של בזנזיבר או ספארי למשפחות בטנזניה. חבילה של מלון ושלושה לילות בבוקרסט, במלון 4 כוכבים, ניתן למצוא ב-$225. חבילה לשלושה לילות באתונה ומלון 4 כוכבים תעלה $279 בלבד לאדם, וחבילה של טיסה ומלון בבודפשט, גם כאן 4 כוכבים, תעלה כ-$290 בלבד. אנחנו נהיה 16 אנשים, כאילו אנחנו ההורים עם הילדים והנכדים, הילדים יהיו במגלשות, הכל שם מחומם, ואני יודעת שהילדים מתכננים לנו ככה חופשה מהנה. מדובר השנה במאות טיסות, ממש מיני רכבת אווירית שתצא בימי החג וכבר שבוע לפניו. חלק גדול מהנוסעים מרכיבים את החבילות לבד, חלק אחר יוצא בלא מעט טיולים מאורגנים, אבל חג האור יחגג בהרבה יעדים צבעוניים הפעם מעבר לים.